שלום, שמי אריה כהן, דוקטור לאומנות לחימה ופלוס דוקטור של רפואה אלטרנטיבית. לפני כמה שנים אני עברתי תאונה ירי ב-2002, ב-28 בנובמבר. הייתי כמעט שנה בקומה, ופלוס מתי חזרתי יום אחד של חנוכה, ופלוס התחלתי לראות כל מיני דברים בתנועות אחר כמו כל בן אדם, בוא נגיד, עתידות. אני לא יודע, אולי אני יודע שהשם הכל נותן לנו, אבל יש דברים שאנשים יכולים להאמין ודברים שאנשים לא יכולים להאמין. פלוס דרך אומנות לחימה, הגוף שלי הייתה ממש מנותק לגמרי. התחלתי לעשות רהביליטציה, שאמרו לי בתור בית חולים שאני לא יכול ללכת יותר. אני התחלתי להפעיל שלילים אחרים בתנועה אחרת, דרך הרפואה האלטרנטיבית היפוקסינית. ופלוס, אני יכול לתפקד עכשיו כמו אותו בן אדם נורמלית, אבל יש לי את התקופות פה ושם, אבל אני מסתדר טוב. מה שאני יכול להגיד לך ושאני יכול לעזור לכם, בכל בחינה נפשית, בריאותית, כל מישהו רוצה, בוא נגיד, לבוא לשאול כל מיני דברים, לא צריך להגיד רק את השם ואת השם משפחה, ואני יכול להגיד לו מה, בכל דבר, בעניינים, ואני יכול לעשות. טוב, גם אני יכול להגיד, או להגיד תודה להשם שאני קיבלתי את המתנה כל כך גדולה, לראות את המפות של כל מיני בני אדם, של התחלה עד הסוף שלו, או התחלה בלי סוף. בשביל בן אדם יש לו את הבעיה, אני יכול לעזור לו בבחינה לצאת בבעיה. איך הוא יכול להתגבר אם, בוא נגיד, בעל ואישה נמצאים במצב קריטי, איך לחבר אותם שיחזרו בשלום, לעשות את השלום בית. או בן אדם נמצא בבחינה גופנית, כאבי גב, להוציא את הכאבי גב, או להוציא כל מיני דברים מהפרקים וכל מיני דמות של הגוף שלו. כל הזמן עזרתי לכל מיני אנשים, ומה שאני רוצה לעשות זה לעזור לך ולעזור לכל מיני אנשים, מה שמבקשים את העזרה שלי. אני יודע הכל בא מהשמיים, וכל בן אדם יש לו את הכוחות, אבל לא יודעים אולי להשתמש. אולי כמה שנים שהייתי במיטה, אולי למדתי להשתמש כל הכוחות דרך המוח וכל זה, אבל כל מה שאני רואה זה האמת, ואף פעם לא הייתי נותן את הדיאגנוסה בתור רופא גם, וגם כמו דיאגנוסה בתור בן אדם מה שרואה עתידות. זאת אומרת, כל מי שרוצה לשאול משהו, יכול לשאול. תודה רבה לכם.